בחג חנוכה זה אנחנו מביאים אור גדול מאוד למדינת ישראל ולאזרחי ישראל. ראשית, האור של החיסונים שיביאו סוף למגפה, ועכשיו גם אור גדול נוסף של שלום. אני תמיד האמנתי בשלום הזה, תמיד פעלתי בשביל השלום הזה, ועכשיו הוא מתממש לנגד עינינו. אני מבקש ראשית להודות לנשיא טראמפ על המאמצים הכבירים שלו להביא שלום לישראל, ואני מבקש להודות לך, הנשיא טראמפ, על כל הדברים הגדולים שעשית לעם ישראל ולמדינת ישראל. אנחנו לעולם, לעולם לא נשכח זאת. אני מבקש להודות למלך מרוקו, המלך מוחמד השישי, על החלטתו ההיסטורית לעשות שלום היסטורי עם ישראל. בין מרוקו ובין ישראל יש קשרים אדוקים, בין מרוקו והעם היהודי יש קשרים אמיצים במשך כל התקופה החדשה. כולם מכירים את היחס החם של מלכי מרוקו והעם במרוקו ליהודים, לקהילה היהודית שם. מאות אלפים מקהילה הזאת, מבני קהילה הזאת, עלו לישראל, והם משמשים גשר חי בין העם במרוקו והעם בישראל, גשר של אהבה ואהדה וחיבה ומסורת. ואני חייב להגיד שהבסיסים האלה, הבסיס המוצק הזה, בעצם מהווה את היסוד שעליו אנחנו בונים את השלום הזה. אנחנו נקים קודם כל מחדש משרדי קישור בין ישראל ומרוקו, בישראל ובמרוקו, ואחר כך נפעל במהירות האפשרית לכונן יחסי שלום דיפלומטיים מלאים. אנחנו גם נפעיל קו תעופה ישיר בין מרוקו לישראל, ישראל ומרוקו, וזה ייתן עוצמה נוספת לגשר הזה, ויהיה כאן שלום חם מאוד. אני יכול להגיד שבחג חנוכה הזה יש לנו אהבה והיא תנצח, יש לנו שלום והוא כבר מנצח. חג חנוכה שמח.